equanimity, שוויון נפש, משמע, זה עדיין בתודעה, זה אין העדפה מה קורה בתודעה. אם היא בתגובה, יש שוויון נפש עם זה. אם יש חוויה אחרת, יש שוויון נפש עם זה. זה אומר באנגלית זה indifferent. Indifferent to what appears. אין שום indifferent to what appears, למה שמופיע. ואז בעצם מפסיקה להיות תגובתיות לתגובה עצמה, כי מה שמופיע זה תגובתיות לרוב, הזדהות. ואז כשאין תגובתיות לתגובתיות עצמה, לא מזינים אותה. כשלא מזינים אותה, בקלות אפשר לחתוך אותה. כי הסיבה היחידה שאי אפשר לחתוך את התודעה ולחקור אותה, כי התודעה בתגובה לתגובתיות עצמה. וכשהתודעה בתגובה, אי אפשר לעשות הבדלה, חקירה לתוך עצמך, זה בלתי ניתן, בלתי אפשרי. לכן שוויון נפש הוא מאוד חשוב. יש פה מצב דואלי בתוך התודעה, שיש גם תגובתיות, מצד, זאת אומרת, יש כל מיני דברים שעולים, וגם שוויון נפש מופגן כלפי זה. זה אומר להתבונן על זה כמו שזה, ללא התנגדות או שיפוטיות. אז זה א', בתוך התודעה יש דואליות, כי היא דואלית. אז כן, נכון? כי יש אני ומחשבות. אז זה דואליות. בתוך העולם המחשבה הרי יש תופס, תפיסה ונתפס. אז זה דואליות. אז זה עדיין בדואליות, כן. כי יש מחשבות שאתה רואה, ואתה לא בתגובה אליהן, נכון? רק זה לא מי שאתה רואה אותה. אתה עצמך, שלעולם לא זז ולא משתנה, לא מודע למחשבה. אז זה הדואליות. יש אני שמודע למחשבה. ולמחשבה אחרת, פתאום התודעה מתחילה להיות בתגובה, ולא רק שהיא מתחילה להיות בתגובה, לפני שהיא מתחילה להיות בתגובה, זה מתחיל לראות אמיתי. אתה מזהה את זה? כשאתה עם עצמך, אז זה מאוד קל להיות במצב הסטטי הזה, או חוסר תגובה, כמו שאני מבינה מה שאתה אומר. אבל כשבא בן אדם מולך, שהוא לא ברמת תודעה מסוימת כמו שלך, הוא לא באותה, נגיד, קורדינטה, אותו מצב, מצב של המיינד שלך, זה הרבה פעמים, גם כשאתה מנסה להיות במודעות הזאת, זה מערער את השקט הזה. פעם גם אני אמנתי למה שאת משקרת. אין לזה שום קשר. לא, באמת אין לזה, זה אשליה, מה ששמעתי עכשיו. זה אשליה כי התודעה אומרת, קל להיות לבד. היא מתה מפחד מלהיות לבד. דבר ראשון, בוא תכירו בעובדה הזאת. היא מתה מפחד, כי אם היא תפסיק להיות במגע עם אובייקטים של העולם, אז עכשיו יהיו לה רק כל הבורות, שזה בעצם הרישומים של אובייקטים מן העבר שיעלו עדיין, כל ההתניות, ואז כשזה ייפסק, זהו, היא תיעלם. אז היא חייבת מישהו בשביל להיות קיימת. עכשיו, מה שקורה כשהיא פוגשת לכאורה עוד מישהו, היא לא בתגובה למישהו.
את היית אי פעם בתגובה למישהו? מולך? הרבה פעמים, אבל ברור לי שזה לא לבן אדם, אלא למה שמעורר בתוכי, למחשבה שכן. אוקיי, אז את בתגובה למחשבות שיש לך על הבן אדם. אז זה לא מול הבן אדם. מי את בתגובה? מול המחשבות שבתוכי. את חושבת שאם לא יהיה בן אדם, כשתעצרי המחשבות האלה לא יעלו? הם לא יעלו, את חושבת? הם יעלו. הם יעלו כי הם במאגר עדיין, והמחשבות האלה עדיין טעונות. אז אנשים אומרים, זה איזה חכם, אם אתה לבד, אז זה לא, ואם אתה בחוץ, אז זה כן. זה רק אנשים חולמים. זה עולה בשני המצבים, ואם אני באינטראקציה עם משהו בחוץ, וזה עולה משהו בתוכי, האינטראקציה בחוץ הייתה רק בשביל לעורר את זה בתוכי, שאני אוכל לראות שזה לא אמיתי. ואם זה היה אמור לעלות בתוכי, בשביל שאני אראה שזה לא אמיתי, גם אם אני אסגור את עצמי בחדר, זה יעלה בשביל שאני אראה שזה לא אמיתי. וזה יעלה באותה טעינות, כלומר, בגלל שזה טעון, אותה טעינה אנרגטית של המחשבה, בווסנה, בהרגל, היא תעלה. בין אם אני סגור בחדר, ובין אם אני אצא החוצה למה שאני קורא עולם. כי אם היא לא הייתה טעונה, גם בעולם, מול האדם, זה לא היה עולה. לא היה מה שיעלה. אז זה לא משנה איפה אתם. אם אתם לבד, אם אתם באמצע השוק, אם אתם באמצע, באינטראקציה עם אדם אחר, זה הכל ביניכם לבין עצמכם. כן, זה מבהיר? לא? לא, אני לא מבהיר. לא, טוב, אני לא חווה את הקצת סביב את זה. עושה משהו אחר, אני קצת לא להפסיק עם כל ה... אני יודעת שגם שם זה לא יתן. מול... היה איזה, לא יודע, הם חוגגים, אני יודע, אנשים נפגשו ביחד. אז אחד הדודות בא אליי, והיא הייתה פעם באה לתרגל, לא מעניין אותה לתרגל, היא באה רק שהיא סובלת. אז היא אמרה, לא נמאס לכם כבר, איך היא קרה לזה? לתחום, לדבר, לא נמאס לכם? אומרת, אני בעובדת, חוזרת הביתה, בוהה בטלוויזיה, חוזרת, עבודה, פאן, לא, לא נמאס לכם. אמרתי, שאני ישר הפכתי את זה, טוב לך? אמרה לי, כן, יופי. יופי, תחי את החיים שלי. מה את רוצה? רק היא חזרה אליי. מי שלא רוצה לראות את האמת, זה לא מעניין אותו. ולך תסביר לאדם עיוור צבע לבן. איך תסביר לו? חבל בכלל על החוק שתנסה. אז זהו, ככה זה נגמר. אז זהו. מי שלא רואה, הוא לא יכול לראות. עד שהוא יראה. מתי זה יקרה? מסתורי. כל אחד, איפה שהתודעה אצלו באבולוציה. מה זה משנה? ולכן גם זה פתוח. מי שנמאס לא יכול לקום וללכת. בוא, זה יכול לקום. לא, אין שום התחייבות. אז ככה כל אחד יכול בה, מה שהוא יכול להכיל קצת. אחד זה טיפה אחת, אחד זה שתי טיפות, אחד זה חצי דלי, אחד דלי שלוש. אחד רוצה להיות, לחוות את האוקיינוס שזה משהו. לחוות את האוקיינוס בשיטה הזאת של המדיטציה, זה
פחות, בתדירות גבוהה, זה מוביל לשם או שצריך לעשות עוד פעולות לימוד כאלה ואחרות? כי אני אסביר למה אני שואלת את השאלה, כי על מנת, אני מתארת לעצמי שעל מנת להבין שכל מחשבה היא לא אמיתית, צריך גם לפרק משמעויות מאוד רציניות שבנויות בתפיסה. כן, רק המשמעויות הן לא משמעותיות, אז זה רק נראה שיש להן משמעות. אז ככל שרואים את האמיתות של המחשבה, זה מתמוסס לבד. זה לא שאת מפרקת. תראו, תרגול לעולם לא מביא אתכם לחוות את עצמכם. למה אנחנו באים? זה בזבוז מה, הייתי הולך לאיזה סרט, מאמין שזה אמיתי. תרגול רק מסיר את מה שאת לא, ומי שאת נשאר. אז כל העבודה זה הסרה, התרה, מתיר את האשליה. את לא להיות בתודעה מצורפת. אתה בתודעה מצורפת, זה עדיין אתה בהסתר, משהו כל הזמן מסתיר לך. ויילינג זה צעיף. אז השאלה, נחזור לשאלה, האם אני צריך ללמוד עוד בשביל להתיר? זה אומר, אני צריך להוסיף עוד דברים בשביל שאחרי זה אני גם אותם ינקה? לא להוסיף, הם כבר קיימים. אז עכשיו זה רק לנקות את זה. אז אפשר לנקות את זה בכל מחשבה שמופיעה, זה לא משני. לא משני, וזה לא משני, וזה לא משני, וזה לא משני. ואז מופיעה איזו אמונה, ואז יש לחקור אותה. כי זה, להגיד שזה לא משני, אני מאמין שזה אני, אז זה לא מספיק. אז אני מתחיל לראות האם המחשבה הזאת, האמונה הזאת היא אמיתית, ואיך אני מגיב לאמונה הזאת, ומה יוצא לי מזה, ומי אני ללא האמונה הזאת. כן? ואז אני מתחיל לראות שהאמונה הזאת היא פגם, היא עיוות של המציאות. היא לא קשורה בכלל למציאות, אני בהזיה קלה. ואז אני רואה שאני בהזיה. זה אומר, מי שהוזה את זה הוא אשליה. ואם הוא אשליה, מי שאני הוא לא אשליה, זה גם לא אני. כן? נתי. לא, זה לא משני, זה לא משני. אז אני רק כאילו זה משני, אני עובד לראות, לחזור, עד לראות שגם זה לא משני. רק אני לא יוכל לעשות את הקפיצה כי משהו נראה דחוס ואני חווה את זה ככל כך אמיתי, יש לי יותר לחקור את זה. כן? זה אומר, יש לי לבוא עם כלי שהוא פחות מעודן, יותר כהה, שאני אוכל להתחיל לנקות שם, ואז כלי הכי מעודן יזיז את זה בסוף. אז אל תתבלבלו, התרגול הוא לא כשאנחנו יושבים פה, רק. זה מהרגע שאתם פותחים את העיניים, עד הרגע שאתם מתעלפים מהעולם. נכון, התרגול, ממה שאני ראיתי בתקופה האחרונה, הוא בעצם עוזר לי לראות את זה יותר מהר בזמן אמת, ולנסות לעשות את זה. וככל שכל רגע התודעה מבדילה, חוקרת את עצמה, היא ביותר מהירות נעלמת, וזה חשוב שהיא תיעלם לא כשהיא רק בתגובה. כי בתגובה, היא, גם אם היא נעלמת, יש תחושה עדיין של הזדהות. וכשיש פחות תגובתיות והיא נעלמת, יש תחושה של עצמך ללא הזדהות. אז מה שקורה, אנשים עושים את העבודה או חוקרים את המחשבה
כשהם בתגובה. אני אומר, כשהתודעה היא שקטה, עכשיו זה הזמן הכי טוב. אז זה לא קשור לפיזי, למרות שבאיזה שלב, לא משנה מה, זה ישאיר את האדם בלא תזוזה, פיזית. ואולי יזוז, כי לא יהיה לו לאן לזוז. וסיבה לזוז. רק זה קורה הכל באופן אורגני, אבולוציוני, לא משהו שאני מחליט או עושה. זה קורה. הכל תלוי כמה כמיהה יש. עכשיו מה שקורה, התודעה נבהלת, היא מבהילה את עצמה, היא בורחת. יש אנשים שבאו, ונגיד אני משתף משהו, הם מפרשים את זה בצורה מסוימת, הם מפחידים את עצמם, והפחד הזה, שהוא בעצם הזדהות, מסיט אותם מההמשך דרך חיים הזאת. כי זה דרך חיים, רבותיי, זה לא איזה, זה, it's a way of life. זה לא איזה קורס, וזה לא איזה הרצאה, וזה לא איזה, זה, it's a way of life. וכשמתחילים לעבוד, אתה רואה, זה אומר, it changes every aspect of your life. So it transforms your life. אז רק לשים לב שאיך הפחד מסיט אותך. מסיט אותך. הוא בעצם מאפנט אותך ואומר לך, לא, לא, לא רוצה. מפחד. מדמיין. אז בורחים. וממי בורחים? מעצמכם. ואז הצל הזה ממשיך להרדוף אתכם. אני שמתי לב שאפילו שהתודעה היא לא ממש מפחדת, זה לא נראית מפחדת. היא בתגובה לשקט בתור כאילו מנסה למצוא כל מיני דרכים איך להישאר, איך לא לראות שהיא לא אמיתית, אלא שהיא כאילו חלק מהשקט, או שהיא... זה פחד. זה פחד, רק אני רואה איך התודעה מנסה להיאחז בשביל להישאר, למצוא כל מיני דרכים להשתלב או לוותר על השקט או להמעיט בערך של זה, כל מיני תכססים כאלה בשביל שלא יהיה... כי אין מספיק חוויה ממשית של השקט. כשיש חוויה ממשית של השקט, יש הבנה אחת שקורית, ואם היא לא קרתה לאדם, עוד לא, זה אומר, עוד לא הייתה לו באמת תובנה, זה שזה כל כך, שאין שום חוויה, אין שום חוויה בעולם שהתודעה יכולה לחוות, שקרובה אפילו לחוויה הישירה של עצמכם. ברגע שחווים את זה, לפעמים זה מספיק פעם אחת, כל מה שהתודעה רוצה זה את זה. היא, בעצם יש איזו הבנה שכבר את זה, לא משנה, היא רצתה את זה ואת זה ואת זה ואת זה, כי היא חיפשה את החוויה, ופתאום החוויה מתגלה, ישר המצפן שלה, טום, את זה. גם אם היא עוד רגילה לצאת לזה, היא כבר מבינה, זה לא פה ולא שם ולא שם ולא שם, וככל שהיא חוזרת למקד את עצמה על זה, זה מתגלה יותר. ואז ההרגל שלה לחוויה פה ולחוויה שם, היא כבר מתחילה לאבד עניין, כי היא מפוקסת על זה. ועד שזה לא חווים את זה, מה שקורה, יש הרבה כאב עולה בתהליך של ההתנקות, שהתודעה אומרת, למה? תני לי ישת מולה. זה ignorance is bliss. וקצת נעים לי בחיים, הכל בסדר, נעים לסדר את הגוף, הכל.
יש לי כל מה שאני רוצה, כמעט, כי כל פעם אני רוצה משהו עוד ועוד ועוד ועוד, זה לעולם לא מפסיק. ככה זה... יש למה לשאוף. אז זה אומר לא חוו באמת את עצמם. אפילו זה לא התגלה להם אפילו פעם אחת באופן מלא. רק זה. כי אז הם אפילו זה עושה כזה חותם שהתודעה מחפשת את זה. עכשיו, מה שקורה, לפעמים יש תהליך של הזדקחות שהיא צריכה לעבור. Purification for the mind. והתודעה את זה לא אוהבת. את זה היא לא אוהבת. כי מה עולה? All the negativity, כל השליליות, שיפוטיות, תגובתיות, הזדהות, כעסים, זעם, שנאה, פחדים. כל זה, לזה היא מכורה. כי היא רגילה להיות מוזנת כאילו היא ישות נפרדת בתור מישהי. אז לזה, תני לי להמשיך לפעול שזה יפעיל אותי ואני אצמד לזה ואני אשאר מכור לזה, במקום לאפשר לזה לעלות להשתחרר. איזשהו רעיון איך שדבר כזה נראה, שיש לזה ביטוי כאילו במציאות הפיזית של איפה גרים ואיפה דברים כאלה. וראיתי שזה יכול להמשיך באותו כאילו חיצונית, אז אני יכול לראות שהבן אדם ממשיך את אותם חיים בדיוק, וכל השינוי בפנים, במחשבות. נכון. וזה שינוי טוטלי. בגלל זה יש את ה... יש את הבזן ובכל המסורות זה before enlightenment ו-after enlightenment, לפני הערה ואחרי הערה. Before enlightenment the person is chop wood, carry water, כן? הוא חוטב את העצים והוא סוחב את המים. אולי היום כבר אין, לא יודע איפה זה קורה, הוא באלסקה אולי קצת. ואחרי הערה he chop wood, carry water. אותו דבר, לא השתנה שום דבר. במראה, בתפיסה, הוא חווה רק את עצמו, זה לבדו קיים. אז הכל השתנה. בעצם הוא לא, הוא חווה את הממשי, לא את החלום. או, דוגמה, לפני הערה, mountain is mountain and river is river. הר זה הר ונהר זה נהר. אחרי הערה, mountain is mountain and river is river. הר זה הר ונהר זה נהר. עכשיו תחשבו על זה. על מה זה מצביע. זה יותר עמוק מזה. מחשבות והתניות ימשיכו לעלות, אבל לא תהיה שום הזדהות. לא, כל עוד יש התניות, יש שם הזדהות. מחשבות ותיוגים. אוקיי. לפני הערה, הר זה הר ומים זה מים. או נהר זה נהר. אחרי הערה, הר זה הר, ונהר זה נהר. תיקחו את זה ותתעסקו קצת עם זה, כי זה מצביע על משהו, כמה דברים. אם זה, יש איזה רבדים, תסתכלו על זה. זה גם מקיש לכל מיני אספקטים, אפילו מה שתיארת. זאת אומרת גם שאנחנו לא מתעסקים בעולם הפיזי, אלא רק בעולם המחשבות. אוקיי. נכון, אפשר לראות את זה גם. נהר נשאר הר. נהר נשאר נהר.
שאין רצון. ואין למה רצון. אז האור נשאר. כל קורה, זה משהו קורה. כל אחד שיהגה בזה, איך אומר? יהגה? Reflect upon it. נפתח טיפה את העשייה לסיים.